שלום וברכה. בפרשת השבוע, פרשת שמות, מתחיל שעיבודם של אבותינו במצרים. הפרשה מתחילה במילים, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש וביתו באו, ראובן, שמעון וכו'. פרעה רואה שעם ישראל מתרבה, ובני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו במאוד מאוד, היו יולדות שישה בקרס אחד, כשהיום אישה יולדת שישייה, איזה רעש תקשורתי יש מזה. אבל אז במצרים, נשות ישראל היו יולדות שישה בקרס אחד, ותמלא הארץ אותם. במדרש אומרים חז"ל, ותמלא הארץ אותם, כיוון שבתת ההתראות התמלאו בבני ישראל, מיד קמו וגזרו עליהם את השעבוד. כלומר, הגויים שם במצרים היו מוכנים לראות יהודים מתרבים, אבל שיהיו עם עצמם, שיהיו עם התרבות שלהם, עם המסורת שלהם, אבל כאשר היהודי מנסה להידמות לגוי, להתערב בתוכו, אז הגוי שם לו מעצור ואומר לו, עד כאן, וכפי שידוע מההיסטוריה של עם ישראל. והנה פרעה משעבד את עם ישראל במצרים, גוזר כל הבן הילוד היאור התשליחוהו. חז"ל אומרים שהאסטרולוגים, ההצטגנינים, אמרו לו שהיום נולד מושיעם של ישראל והוא עתיד ללקוט במים. אז אמר לעצמו, אם כך, כל הבן הילוד היאור התשליחוהו. לפני כן, הוא מנסה בדרכים אחרות. הוא מצווה את המילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השני תפועה כלשון התורה, ויאמר בילדכן את העבריות וריתן על האובניים, אם בן הוא והמיתן אותו, ואם בת היא וחיה. אבל הם לא שומעות לו, ותראינה המילדות את האלוקים, ולא שמעו לפרעה מלך מצרים, והתורה אומרת שקיבלו בשכרן ויעש להם בתים. האלוקים נתן להם בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות. כלומר, הן שזכו להציל חיי ילדים, הגיעו לגדולה כזו שדורות, אלפי שנים לאחר מכן, עדיין זרעם אוכל את הפירות של המצווה הגדולה שעשו להציל את ילדי ישראל. האמת היא, שישנה כיום אווירה כזו, איזו תופעה שרווחת עם תחושה שאם יש הרבה ילדים בבית, הרי מה הם יקבלו ואיך נגדל אותם ורוצים לתת לכל ילד את המקסימום שרק אפשר. וזה דבר שגורם לצמצום הילודה בעם ישראל. כדאי לתת את הדעת ולזכור שילד שגדל במשפחה שאומנם אין חדר עם מחשב לכל ילד, אלא יש כמה ילדים בחדר אחד והם משחקים יחד וגדלים יחד. הניסיון מראה שילדים כאלה גדלים עם שמחת חיים הרבה יותר מאשר ילד שגדל לבד בחדר עם מחשב וכדומה. כי דווקא החיבור הזה, החיכוך הזה שבין הילדים, המשחקים המשותפים, אפילו הריבים המשותפים, הם שבונים את הילד ומלמדים אותו איך להתמודד בחיים עם כל מיני מצבים. כמובן שבמשפחה ברוכת ילדים יש לתת את הדגש על חינוך הילדים לא פחות ממשפחה שיש בה ילד או שניים. וחינוך אין פירושו רק לתת לילד השכלה לימודית, אלא הדרכה, לימוד נכון, ערכים יהודיים, ילד שגדל על ערכים של איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, כל המרים יד על חברו נקרא רשע. וכן הלאה, כל המשפטים היפים והחכמים שקיבלנו במשך דורות, ולצערנו הדור הצעיר שלנו לא כל כך גדל עליהם, לא בכל המקומות. אבל כשיש שילוב של אווירה משפחתית חמה, של ילדים שמשחקים יחד, של ילדים שגדלים יחד, בצירוף האווירה הנפלאה עם החינוך לערכים יהודיים כראוי, תרבותיים, אנושיים, יש כאן שילוב מנצח שמועיל גם למשפחה עצמה, גם להורים עצמם, לעת זקנה. יש להם כמה וכמה ילדים וצאצאים הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. בגיל צעיר עמלו וטרחו והשקיעו לגדל את הילדים, ולעת זקנה רובים מהם הרבה נחת, מהם ומצאצאיהם. יחד עם התועלת הגדולה שיש לכלל ישראל, עם ישראל היום צריך להתרבות. הרב בן ציון אבא שאול אמר על כך הברקה מעניינת. הוא אמר, בדרך כלל הורים נוטים ללדת ילדים לפי אותו מספר ילדים במשפחה שהם גדלו בה.
יש מקרים שאינם כאלה, אבל בדרך כלל זה כך, אדם שגדל במשפחה של שני ילדים, זו התרבות, זו האווירה, ממשיך גם הוא עם שני ילדים. אדם שגדל במשפחה שהמנטליות והאווירה היא של 10 ילדים, גם הוא בדרך כלל עם 10 ילדים, פחות או יותר בממוצע. אמר רב בן ציון אבא שאול, שים לב מה קורה בתוך 5 דורות. הורים שילדו שני ילדים, בדור הראשון, 2. בדור השני, כל 2 מביאים 2, 4. בדור השלישי, 8 ילדים. בדור הרביעי, 16 ילדים. ובדור החמישי, 32 ילדים. יפה מאוד. מזוג הורים הגענו ל-32 ילדים. לעומת זאת, משפחה שיש לה 10 ילדים. אם כל ילד גם הוא ממשיך עם 10 ילדים, כבר בדור השני הגענו ל-100. בדור השלישי, 1,000. בדור הרביעי, 10,000. בדור החמישי, 100,000. היה תמיד אומר הרב בן ציון אבא שאול, האם אנחנו לא גורמים נזק לעצמנו כאשר אנחנו מצמצמים את הילודה? הרי עם ישראל זקוק, בפרט לאחר השואה האיומה, כמה עם ישראל צריך לחזור שוב לעצמו, להתרבות ולהיות עם שהוא גם מחונך ומתורבת וגם גדול במספרו. ובאמת בפרשה הזו ניתן לראות גם דרך חינוכית. כשמשה רבנו מגיע להר סיני, והוא עומד בהר ורואה את הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל. האלוקים אומר לו, לך למצרים ותגאל את ישראל. הוא אומר לו, מי אני? אני כבד פה, כבד לשון. אגב, חז"ל אומרים שבכוונה הקדוש ברוך הוא עשה את משה כבד פה וכבד לשון, כדי שלא יבוא מישהו בעתיד ויאמר, מדוע קיבלו את התורה? כי משה עבד עליהם, הוא היה עם כישרון דיבור נדיר ושכנע אותם. אדם שהוא כבד פה, יש בו גמגום, לא קל לאנשים לשמוע אותו. צריך סבלנות לכך. ובכל זאת, עם ישראל קיבל את התורה לא בגלל הכישרון הדיבור של משה, אלא כי כולנו שם, אבותינו, עמדו בהר סיני וקיבלו את התורה, שמעו את האלוקים מדבר מתוך ההר, מתוך האש, והעבירו לבניהם, והם לבניהם אחריהם, עד הדור הזה. משה מתווכח, אני לא רוצה לקחת את התפקיד הזה לגאול את עם ישראל, זה גדול עליי, אני אדם פשוט. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תעשה את זה. משה אומר, אבל לא יאמינו לי. אני בא, מי אמר שהאלוקים שלח אותך? שואל אותו האלוקים, מה זה בידך? ויומר מתה. ויומר השליחהו ארצה. משה משליך את המכה לארץ, והוא נהיה לנחש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תיבהל, אחזק שוב בזנבו, ומחזיק בזנבו של הנחש, והנחש חוזר להיות מקל. יש לך אות ומופת, כעת הם יאמינו לך. זה על פי הפשט. ברובד הדרש, הרי לכל פסוק בתורה יש פשט, רמז, דרש וסוד. מדוע אלוקים בחר דווקא במופת הזה? הוא לימד את משה איך מנהיגים עם. איך מנהיגים משפחה, כל אדם שהוא בתפקיד של מנהיג, מהי השיטה שהוא צריך לנקוט בידו? האלוקים אומר לו, מה זה בידך? אתה הולך להיות מנהיג. איזו שיטה אתה מתכוון לנקוט בידך? ויאמר מתה. מקל. צריך ללכת בשיטה קשה, שאם לא כן איש הישר בעיניו יעשה, אני חייב להנהיג אותם ביד קשה. אומר לו האלוקים, השליחהו ארצה. תזרוק את השיטה הזו, היא לא נכונה. וישליחהו ארצה ויהי לנחש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רואה מה יוצא מזה? הנחש מלא ארס. שיטה כזו של ללכת ביד קשה, אתה תגרום לנזק גדול יותר. וינוס משה מפניו. משה אומר, אם כך אני בורח מזה לחלוטין. אומר לו האלוקים, גם אל תהיה קיצוני לצד השני. אל תהיה רך יותר מדי, אחזק בזנבו. צריך להחזיק בזנב של המקל הזה, ואז הוא חוזר להיות מקל בידו. הוא אומר לו, אם אתה מחזיק בזנב, אז זה בסדר. וזה מה שלימדו אותנו חז"ל בתלמוד, שבחינוך ילדים השיטה צריכה להיות שמאל דוחה וימין מקרבת. שמאל זו היד החלשה, ימין זו היד החזקה. בתורת הקבלה יד ימין היא חסד, נתינה ללא גבולות. שמאל זוהי גבורה. לכן האלוקים יצר בטבע שבדרך כלל יד שמאל חלשה יותר. להעביר תמיד את המסר שהגבורות יהיו מעטות. גם הוא מנהיג אותנו בצורה כזו. ההנהגה האלוקית איתנו היא לא הנהגה של דינים, אבל יש מעט דינים. שמאל דוחה וימין מקרבת. החיבוק בעוצמה ביד ימין שהיא היד החזקה, והגבולות והגדרים ביד החלשה. ילד שגדל באווירה חינוכית כזו,
הוא גדל בים של חום ואהבה ותשומת לב וגישה נכונה מההורים, יחד עם גבולות וגדרים ברורים, זה כן וזה לא, על פי כללים ידועים. יש על כך הרצאה באתר הידברות שעוסקת בחינוך ילדים, ניתן לצפות בה, איך להגיע לאיזון הנכון בין השמאל דוחה וימין מקרבת. ילד כזה גדל בריא בנפשו, מחונך ומתורבת. נאחל לכולנו ולכל ישראל שנזכה לרוות נחת מכל יוצאי חלצנו. תודה רבה לכולם ושבת שלום.